נתונים. אתה יודע, רם שפע... ולכן כשאני אומר, הממשלה צריכה לקבל החלטה, הממשלה צריכה להבין, האם היא שמה את החינוך בסדר העדיפויות שלה, שאומרת, למרות הסגר, שאנחנו נהדק אותו, יש סדר חזק, אבל הלימודים כן ימשיכו, כן או לא. איך אפשר להדק סגר? חבר'ה, שנייה, שנייה. איך אפשר להדק סגר עם מערכת חינוך? זה פתוחה. רם שפע, ראיתי את הדברים בחלק מוועדת החינוך, והוא עומד על שלו, הוא חושב שהוא עשה את ההחלטה הנכונה. מבחינתו, כי מציגים לו נתונים. כן. שלדעתו, לפי הנתונים האלה, לא צריכים ללכת לסגור. נתונים לא נכונים, לא הבנתי. בואו נתקדם, חבר'ה. אתה חושב שזה נתונים לא נכונים? לא, אני חושב שזה נתונים נכונים. אז למה דווקא, איך הוא מחזיק בעמדה כזו שהיא בניגוד להכל? אבל לא רק הוא מחזיק, עוד רבים אחרים מחזיקים. למה לא לוקחים? גם גלנט, ממפלגתו של נתניהו, מחזיק בדעה הזאת. נכון, אבל למה לא לוקחים, מחסנים את המורים? בואו, הרי כרגע המצב הוא... זה שערוריה שאני מסכימה איתך, צוותי החינוך צריכים להתחסן, אבל בוא... בכל זאת, כתב פוליטי. בואו נתקדם. כן, בואו נתקדם לעניין מה שקרה במפלגת העבודה. מרב מיכאלי תהיה איתנו בהמשך השידור הזה. אתמול קרה משהו מאוד מעניין, גם מבחינה פוליטית, אבל גם מבחינה משפטית. בית המשפט המחוזי התערב בעניין פנים מפלגתי, ולמעשה הכריע שיהיה פריימריז בעבודה. שזה מעניין. כי מה יגידו המקבילים שלהם בליכוד? אופה. בית הדין בליכוד, ששם אני נמצא. אני אוהב כן אדם, אני אוהב כן אדם הולכת בורות. הרמת להנחתה הרי, כי זה רוצה לשאול בסופו של דבר. תראו, צריך להגיד, מפלגת העבודה לא כל כך מעניינת בגלל מספר המנדטים המצומצם שלה. אבל צריך עדיין, אמרתם שמרב מיכאלי תהיה כאן, צריך לומר מילה טובה למרב מיכאלי. חברת כנסת, לא, צריך לומר, חברת כנסת שלחה עם העקרונות שלה, עם הדעה שלה, עם מה שהבוחרים שלה, צריך לזכור את זה, שלחו אותה, אמרה, אנחנו לא נכנסים, לקחה והפכה את המפלגה הזו, עד שמפלגת העבודה לא מתה, היא לא מתה. מרב מיכאלי היא הפתרון למפלגת העבודה לדעתך? מה זה? מרב מיכאלי היא הפתרון למפלגת העבודה. אני לא יודע מי הפתרון למפלגת העבודה, אני לא חושב שמשהו אחד כרגע, זה צריך לעשות כאן מהלך יותר גדול למפלגת העבודה. אבל צריך לומר עליה מילה באמת טובה, על מה שהיא עשתה, כי בסוף דבר היא הגיעה להחלטות... על המלחמה, אני מסכימה איתך בעניין הזה, ועדיין יש פה עניין של התערבות של בית המשפט, ועל זה אני שמה את הדגש כרגע. הליכוד וראש הממשלה נתניהו והליכוד העבירו שיהיו שישה שריונים ושלא יהיו פריימריז. אממה, אנחנו מבינים שאנחנו הולכים לקראת בעצם יש מצב, עתירה לבית המשפט, ואנחנו, ובאמת אם יש מישהי שמדבר תמיד נגד בית המשפט... לא, חבר'ה, צריך להבין, בית המשפט המחוזי יתערב בעניין פנים מפלגתי של מפלגת העבודה. יכול להיות שבית המשפט המחוזי יעשה אותו דבר בליכוד, ובניגוד לכל מה שאנחנו רואים עכשיו, יהיה פריימריז בליכוד. אני לא חושב שנגיע בליכוד לעבר עתירות בבית המשפט. אני חושב שזה כבר נבנה, ממה שאני שומעת מהאנשי הליכוד. שבית הדין של הליכוד, שמי שלא יקבל בית הדין של הליכוד ילך בעצם לבית המשפט המחוזי לעניינים מנהלים? כן, ממה שאני שומעת מהאנשי הליכוד, הדבר הזה כבר מתחיל להתעצב, שתהיה עתירה לבית המשפט. מתי ואיך יעשו פריימריז? באמת. זה כבר סוגיה שנתניהו צריך לפתור, אבל רגע, בוא נשמע את נדב. את אומרת שאת חושבת שיגיעו לשם, אני דווקא חושב שלא יגיעו לשם, כי אני... ההבדל בין מפלגת העבודה לבין הליכוד, שבסוף בליכוד מתיישרים אחר המנהיג, זה ההבדל שמנצח, והוא מוכיח לאורך שנים, תראו מה המצב של הליכוד, תראו מה המצב של מפלגת העבודה. ולכן לדעתי לא יגיעו, כן יגיעו אולי לבית הדין, ויכול להיות שבית הדין יקבל או לא יקבל, אבל מעבר לזה לצאת החוצה, זה נראה לי שבסוף אנשים יתיישרו שם. אני יודעת שיש אנשים בתוך הליכוד, לא מאוהביו של ראש הממשלה נתניהו, שאולי כן ינסו לעשות את המהלך הזה. זו שאלה מעניינת. זה קצת מפתיע אותי הסיפור. כל ההתעסקות עם מה שקורה עכשיו עם המחוזי ומפלגת העבודה, אני ישר מסתכלת על הליכוד. כן, זה ברור. לדעתי זה איתות עזרה לליכוד. כי זה אותו דבר, צריך לומר. כי בסופו של דבר, גם כאן וגם שם מדברים על פריימריז, שלפני בחירות צריך לעשות פריימריז. אז גם שם וגם כאן, וצריך להזכיר שבליכוד לא היו פריימריז מאז אפריל 2019. לא, לפני הבחירות של אפריל 2019. כן, נתניהו עשה איזה פריימריז לראשות המפלגה, כדי להעצים את הכוח שלו על ראשות המפלגה, שגדעון סער הפסיד לו. אבל תראו, צריך לומר את זה בהגינות וביושר. מפלגה דמוקרטית צריכה להתפאר בדמוקרטיה שלה וצריכה לעשות גם פריימריז. אוקיי, נכון, אנחנו נמצאים בתקופה קשה של מגפה ו... במערכת בחירות אחת אחרי השנייה, זה כבר לא משתלם לאנשים. אבל זה לא נכון, זה לא נכון, כי אנחנו כבר... תשעה חודשים? המערכת הבחירות הקודמת הייתה בתחילת 2020, אנחנו כבר נמצאים בתחילת 2021, שנה הייתה כאן. חברי הכנסת כן תפקדו, לא משנה איך וכמה, אבל הם תפקדו, זה לא כמו בין 2019 אפריל לבין השלישית, אז סבבה, באמת אפשר להסכים כולם. עכשיו הייתה כנסת מתפקדת, ראוי לעשות בחירות במפלגת דמוקרטית, אני חושב שדווקא שנתניהו היה צריך להוביל את זה ולהגיד, הרי בסופו של דבר, בליכוד היום של פריימריז, כל תומכיו של נתניהו לדעתי היו מוקפצים למעלה. כן, למרות שאתה יודע, יש פה חשש
בוא, אם אנחנו רוצים להיכנס לעניינים הפנים-מפלגתיים בליכוד, יש עדיין אחיזה לכל מיני אנשים כמו גדעון סער, חיים כץ וכולי, ולדעתי... כן, אני חושבת שדווקא הם לא ייפגעו במעמד שלהם בעקבות כל ה... יש לו אחיזה, והוא יכול להכניס מעמדים. אפשר אולי לשאול את יושב ראש הקואליציה שנמצא מאחורינו בנושא הזה, היא כבר מדברים עניינים פנים-ליכודיים. בדיוק אנחנו מדברים עליכם. אתה בא לרעיון באמצע... רגע, שנייה. מה שלומכם? חבר הכנסת זוהר, מה נשמע? כן, את ציבור המתמחים, יש לי תחושה. רגע, אבל אנחנו... רגע, אנחנו שאלות פה ליוקיות, ציבור המתמחים. עד שאתה בא, אתה גם... מה שלומכם? מה קורה? אנחנו מדברים מה קורה בליכוד. מה קורה פה עכשיו? מה קורה בליכוד? לא יודעת, אני רואה, אני שומעת רחש בחש. אתה יודע, יכול להיות שבסוף יכפו עליכם לעשות פריימריז? אני עמדתי בצורה ברורה שאם יהיו פריימריס, יש לי תחושה שיש לי סיכוי להתקדם מהמקום ה-25. אבל... להשתדרג את תפקיד שר? אבל העניין זה לא... ולכן אני בווין ווין שיקורי. אתה בעד פריימריס בעצם בליכוד כרגע. אני מתערב בנושא. תראה, אבל חבר הכנסת זוהר, אנחנו מדברים... יכול להיות שזה... מה שקרה במפלגת העבודה... יכול להיות שזה יגיע אבל לבית המשפט? הבנתי שזה יגיע לבית המשפט המחוזי, שהייתה עתירה בנושא. המחוזי, כלומר, יש מצב שיהיה כמו מפלגת העבודה. הכל יכול להיות, כי משום שצריכים לזכור ש... הכרעת בית משפט היא הלכה שלפעמים גם מחייבת. אבל מה, בית המשפט התערב בענייני הפנימיים של מפלגת הליכוד? מסתבר שהוא התערב בענייני הפנימיים של מפלגת העבודה. וואו, טוב, נראה לי שזה הסיפור של היום. אולי באמת זה מה שיגרום להם לרפורמה בתוך מערכת המשפט. מילה על מה שקרה אתמול עם כתב האישום תיק 4000, כתב האישום המתוקן שהפרקליטות הגישה, אני אגיד מקולקל, אתה תיקח את זה לאן שאתה רוצה. הייתי ממליץ לפרקליטות לבטל. הם החליטו לתקן. מי שיצטרך לתקן את העוול בסופו של דבר זה שופטי בית המשפט, ואני מקווה שהם יתקנו את העוול הנורא שעושים לראש הממשלה. תודה. תודה, חבר הכנסת זוהר. טוב, אז קיבלנו תשובה לדברים שלנו. יש עתירה. יש עתירה שעוד, כן. הופתעתי. היה לי הערכות טובות? מה אתה אומר, נדב? מקורות טובים יש לך הערה. ואין שום סיבה שבית המשפט המחוזי לא יפסוק אחרת, אגב, בעניין הליכוד בניגוד לעבודה. אבל אתה עותרים, את יודעת מי העותרים? רק שזה? נאמר הצופים שלנו גם? אני לא, אני מבינה שיש כל מיני שמות, אני לא... אגב, פריימריז זה דווקא בליכוד, באמת בשורה טובה בהחלט לתומכיו של נתניהו. חבר'ה, זה גיים צ'יינג'ר מה שקרה פה עכשיו, אני לא יודעת אם זה ברור לגמרי, זה גיים צ'יינג'ר, אם יהיה פריימרי זה גיים צ'יינג'ר. סתירי את החיוך, כן, איך יערה כאילו, עוד שנייה פוצחת פה במחול. אני מופתעת, אני מופתעת. ממה את מופתעת? טוב, אני רוצה עוד מילה, בכל זאת, כחול לבן, מפלגה הגדולה הזאת, בכלל. אלטרנטיבה שלטונית. אתה יודע, כן. אתה לא רואה באלטרנטיבה שלטונית נכון כרגע? תראה, גנץ היום נכנס למשרד המשפטים, אומר אני עורך פגישות, אני אוציא הודעה מסודרת על העניין הזה. שימי לב, הוא נכנס היום, לא אתמול. אתמול טקס הפרידה מאבי ניסנקורן, שר משפטים לשעבר. כן, שגם צריך להגיד, מנדלבליט מחלק לו שבחים. אבל גנץ פשוט לא הגיע להיות שם בטקס העברת השרביט, כמובן, כי כשדיברנו על תקיעת סכין בגב, אז לזה הוא מתכוון לתקיעת סכין בגב. למה שיגיע גם? כאילו, זה לא היה שום סיבה שיגיע. אז הוא מגיע היום לשם, גנץ מתכוון להשאיר את התפקיד הזה אצלו, ואתם יודעים מה, אולי נכון שישאיר את התפקיד הזה אצלו, שיהיה באמת שר המשפטים גם, לא צריך לחלק עוד משרות. אני דווקא להפך, אני קורא לשרים שהתפטרו במסגרת הנורווגי לחזור לכנסת. דיברנו בתחילת השיחה שלנו שהכנסת יוצאת לפגרה, אין סיבה שיהיו כאן הרבה חברי כנסת, לחסוך בכסף, לחסוך בשכר של חברי כנסת, זו הזדמנות טובה שישאיר את התיק אצלו למספר חודש. זה נראה לי פעם היה ששר ביטחון מחזיק גם שר המשפטים בו זמנית, לדעתי לא היה מצב כזה. שר ביטחון ושר משפטים שמכהנים בו זמנית, לדעתי לא היה כזה. לדעתי לא, אני גם זוכרת שהייתה ביקורת על נתניהו שמחזיק הרבה תיקים, עכשיו אני פחות שמעתי. היה גם איזה שהוא בג"ץ, לא שמעתי, לא שמעתי הביקורת הזו, פשוט זה התפספס לי ברשימה. טוב, אולי כי אנחנו בפגרת בחירות, אז זה הנחה. זה אווירת עסק, זה כולם כבר זורקים פה. נדב אלימלך, ערוץ הכנסת, כתב פוליטי, תודה רבה. תודה לכם. היה פה מעניין, נכון? היה מאוד מעניין, כן. אני רוצה עכשיו לבדוק... נתנו לך עניין. תביא לנו עוד קצת פוילרים. תכף אני אתן אותך בכמה פרטים. תודה. יונתן, נראה קצת מליאה? יש מליאה. יש מליאה סוף סוף. הגיע הזמן לראות, חבר'ה, דמדומי המליאה האחרונים. אנו חייבים לשמש דוגמה אישית להפוך מושא להערצה. לשם כיוונתי לאורך כל תקופת כהונתי, ולאחר שקראתי את הביוגרפיה שלך, אני מאמין שלשם את מכוונת ושתצליחי בכך. כאיש מאמין שלכל דבר יש עת, יש משמעות, ולכל זמן ועת יש חפץ. ואם זו המשימה הנדרשת בעת הזו, סימן שזה הייעוד שבשלו הגעת לכנסת. מברך אותך אני בברכת מציאות חן בעיני כל רואייך, שתצליחי בכל מעשי ידייך לטובה. ושלא תצא תקלה מתחת ידך. בהצלחה. אמן, תודה רבה.
תודה רבה לחבר הכנסת יעקב מרגי, ושוב ברכות לחברת הכנסת יעל רון בן משה, בהצלחה. חברות וחברי הכנסת, אנחנו מכאן, שוב בהתרגשות ובכבוד רב, אני שמח להזמין את חבר הכנסת שבח שטרן כדי לשאת את נאום הבכורה בפנינו. בבקשה. חברי הכנסת, אני רק מבקש לשבת, אנא, גם במהלך הנאום, לשמור על השקט. אנא לשבת, על מנת שחבר הכנסת שטרן יוכל להתחיל בדבריו. מכובדיי, יושב ראש הקואליציה, אני ממנה אותך לאחראי סדר. נא לשבת כולם. אנא לשבת. זה שבח שטרן משלנו. תודה, נא לשבת. תודה רבה, חבר הכנסת שטרן. הבמה שלך, בבקשה. אדוני יושב הראש, חברי הכנסת, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שיאמרו דבריי בכנסת ישראל. במקום של הממלכתיות המתחדשת של העם היהודי בארצו העתיקה. עכשיו שזכיתי, אברך, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני גאה לייצג אתכם, אמי מורתי פרדי, זיכרונה לברכה, לבית פישר, ואבי מורי רב נפתלי שטרן, זיכרונו לברכה, שניהם עודים מוצלים מאש התבערה שאחזה ביהדות הונגריה בשנים תש"ד-תש"ה. אמא שתקה תמיד, היא לא סיפרה לנו כלום, רצתה שלא ניפגע בנפשותינו הרכות, אבל אבא לא הפסיק לספר. הוא סיפר לנו איך הגיע מסאטמר עם אשת נעוריו וארבעת ילדיו לרציף הרכבת בבירקנאו, איך הרופא האכזרי לצלילי ולס הדנובה הכחולה הפנה אותו לצד אחד ואת רעייתו בלימו עם הילדים לצד השני, ואיך הפעם הבאה שראה אותם הייתה כשזקן אחד הצביע על עשן הכבשן ואמר לו, הנה המשפחה שלך. מהסיפור הזה של אבא נודע לי שאני בעצם דור ראשון לשואה, וכי ארבעת אחיי נרצחו על ידי צורר כל היהודים. אבא ז"ל עבר שנה של תלאות וייסורים, כשאת רבים מחבריו הוא קובר, אך מעולם לא ויתר על הומור ועל תקווה ואמונה. משפט המפתח שלו היה, והבוטח בהשם חסד יסובבנו, פסוק שאני נושא איתי לכל מקום. כשחזר משם, הקים עם אמא משפחה, ואני זוכה להיות אחד מארבעת ילדיו בבית השני הזה. אז אני גאה להיות בנכם ולהיות ולו לשעה קלה אחד מ-120 הנבחרים בבית הזה. אני גאה לייצג את אחי חיים ז"ל ואת אחי ואחותי בדלו לחיים ארוכים שלמה ויהודית היושבים כאן ביציע, לצד שרה רעייתי, אם שבעת ילדיי וסבת 19 נכדיי. אוהב אתכם מאוד. אני מאחל גם הצלחה לדוקטור חגי בני, שזוכה מהיום להיות רופא, שתהיו לנו בריאים כל צוותי הרפואה באשר הם שם. אני גאה לייצג אתכם, ראי לחיידר שארית הפליטה בצפת, שבו היה רב שיעלה מרביץ בנו הדרדקים תורה עם סרגל על קצות אצבעותינו באהבה גדולה. למדתי ממנו קומץ א' הוא ומסכת ביצה שנולדה ביום טוב, שסוגרת לי מעגל עם הדף היומי שאותו אני לומד כיום. אני גאה לייצג את חבריי לבית הספר בבני ברק, מהישיבה התיכונית בפתח תקווה ומהמחלקה לפיזיקה באוניברסיטת בר אילן. כל אחד מכם השאיר בי משהו שאני נושא איתי תמיד. יש לי הכבוד לייצג כאן את גרעין הנחל שלנו מתנועת עזרא, גרעין מתנחלים שייסד את מבוא חורון בעמק איילון. אני פה גם עבור פצועי צה"ל, עבור החפ"שים בגדוד הנחל המוצנח הסדיר, גדוד 50,
ומגדוד המילואים המוצנח 420, שבו לחמתי בשתי מלחמות. טוב, חבר הכנסת שבח שטרן, חבר כנסת חדש מהליכוד. נאום בכורה שלו. מזל טוב, מזל טוב, בטח. שלום, חברת הכנסת אסנת מרק, הליכוד. שלום וברכה. תקשיבי, אני קצת, הכיסא שלי לא יציב. למה? מיקי זוהר עבר פה עכשיו, אמר יש עתירה למחוזי. נו, יש עתירה למחוזי. יכול להיות שיש פריימריז לליכוד. אני לא חושבת, קודם כל העתירה למחוזי היא... אני בטוחה שבית משפט המחוזי יחזיר אותם לטריבונל בתוך הליכוד, כי הליכוד עדיין לא קיבל החלטה, אין עדיין פסק דין. עכשיו, בדרך כלל בתי משפט מחוזי לא מתערבים בהחלטות שיפוטיות של, של מפלגות, אלא אם כן, כבר יש החלטה. אלא אם כן, אבל במפלגת העבודה הייתה החלטה שכן, שלא צריך לזה, ואז הם הלכו לבית משפט המחוזי, ופה הם חזרו. פה, אצלנו הסיפור שזה שעדיין אין פסק דין. אין עדיין פסק דין. ואחרי שיהיה פסק דין, בעצם לא יחזרו לבית המשפט המחוזי? זה בדיוק, יכול להיות שבית המשפט עכשיו ישלח את זה איום. יכול להיות, הכל יכול להיות. הרי אנחנו יודעים איך נכנסים לבית משפט, אף אחד לא יודע איך יוצאים ממנו, הכל בסדר. יחליטו, אם בית הדין של התנועה יחליט שיהיה פריימריז, אהלן וסהלן, אני אשמח מאוד, אני אשדרג את עצמי. כולם שמחים. כן, כולם בליכוד שמחים לשדרג את עצמם. מה? מי לא בליכוד שמח לשדרג את עצמו? יותר מדי טוענים לשדרג. יש, אלה שהלכו לגדעון סער היו בטוחים שהם לא ייכנסו, אז הם הלכו. אבל בואו, אז עכשיו, אם יהיה החלטה, אם תהיה החלטה, נראה מה נפעל. מצד שני, אנחנו מסתכלים על זה בצורה מפלגתית. אני לא חושבת, אבל באמת, באמת עכשיו ברצינות, אני חושבת שזה לא נכון לעשות עכשיו פריימריז, מהסיבה היחידה, עם נתוני תחלואה כל כך גבוהים. ועם זה שראש הממשלה ושר הבריאות מדברים פה על הידוק הסגר בצורה משמעותית, אני לא רואה איך עושים... פריימריז ממוחשב, מה הבעיה? אם ארצות הברית הצליחו לעשות את זה בחירות. בסוף הליכודניקים צריכים שאתה תשב איתם, ואתה תדבר איתם, ואתה תבקש מהם, וזה לא עובד כאילו בזומים. אי אפשר לעשות בחירות בזום, זה קשה. אוקיי, אז אוקיי. רגע, עכשיו בעצם אנחנו עומדים לפני מערכת בחירות, נכון? הרשימה של הליכוד, נתניהו ביקש 6 שריונים, קיבל אותם, נכון? כן. פולארד אמר לא, מי אז כל השאר? תשמע, לא יודעת, אני לא יודעת מי נמצא בבורסת השמות, אני מאוד מקווה שראש הממשלה הוא בטוח יביא לנו, אם הוא יחליט להשתמש בכל השריונים, יביא אנשים למה הוא צריך כל כך הרבה שריונים, אגב? הוא... מפחד אולי על הרשימה, איך שתראה הרשימה? למה יש לנו רשימה מצוינת? וגם ראש הממשלה גם אמר, אני לא בטוח שאני אשתמש בכל השריונים. אני רוצה שיהיה לי את האופציה, שתהיה לי את האופציה להשתמש. אתה יודע, יש תזוזות פוליטיות, רוצה לחזק, רוצה לזה. אני חושבת שזה נכון. דיברת עם שר המשפטים החדש? מי זה? קוראים לו בני גנץ. בנימין גנץ. אתם ביחד באותה ועדה. רגע. לא, בשביל זה אני... רגע, אז רגע, אז עכשיו הוא מחזיק גם בתקשורת, משפטים. ושר הביטחון. מי אמר שגברים לא יודעים לעשות שני דברים מקביל? רגע, ושר הביטחון, והיום שמענו שיש איזו חברת כנסת חדשה שהיא הולכת להיות יושבת ראש ועדת המדע. זה פשוט בדיחה, באמת בדיחה מה שקורה בכחול לבן. כאילו מפלגה בהתפרקות לגמרי, והוא עדיין מחזיק ומחלק פה תיקים וועדות, בושה, פשוט בושה. אז רגע, אבל שר המשפטים, בכל זאת זה נוגע אלייך בגלל הוועדה. ועדה למינוי שופטים. בסדר, בואי נראה אם בכלל... אתם צריכים בכל זאת לשוחח... קודם כל אני חושבת שהחוק אומר שכשמתפזרת הכנסת אין תוקף לישיבות הוועדה. אלא אם כן יוציאו לנו עוד פעם איזה חוות דעת מהבוידן. ניסנקורן התעקש ל... מה? ניסנקורן... יש לכם ועדה בסוף? יש לנו ועדה שקבועה ל-30 בינואר. כן. בואו נראה מה יקרה. אנחנו היום בבוקר דיברו איתנו מהוועדה, ניסו לתאם תאריכים. אני אמרתי אז שאני... אז זה ממשיך לעבוד. אני אמרתי שאני רוצה לבדוק את זה מבחינה משפטית. בואו נבדוק את זה, ואז נחליט מה אנחנו עושים. היה כבר דיבור עם שר המשפטים החדש באמת? לא היה לי איתו דיבור, לא עם שר הביטחון, לא עם שר התקשורת ולא עם שר המשפטים. עם אף אחד מהם לא. עם אף אחד מהם לא. אני רק פעם אחת, כשהוא הצביע בעד הפיזור, אמרתי לו רק להחזיר את האודי, זה הכל. אני מקווה שהוא יחזיר. כן. טוב, ראית שכתב האישום המתוקן, כן? המתוקן במרכאות שהגישה הפרקליטות. אתה יודע, זה באמת כל כך מעציב שאנחנו רואים את כתב האישום
הרישום המתוקן הזה, ואתה אומר לעצמך, כשהייתה מערכת בחירות הראשונה, אז אמרו, יש שימוע. אחר כך, במערכה השנייה, מגישים כתב אישום. עכשיו, במערכה הזו, עושים תיקון לכתב האישום. כל פעם שאנחנו מתקרבים לבחירות, קורה משהו עם כתבי האישום של ראש הממשלה. אבל זהו. ואם אתה יורדת באמת לפרטים, מה אתה אומר? אתה אומר שמה שעושה הדובר שלי ביום-יום, שהוא מרים אלייך טלפון ואומר לך, יערה, יש לי אייטם כזה וכזה, עשינו חוק כזה וכזה, יש לי משהו, אולי את רוצה רעיון, אולי זה? זה עבירה פלילית, יכול להגיד? זה עבירה פלילית. אז בעצם אפשר להאשים אותם. זאת אומרת ש-120... כל ה-120 וכל השעברים. כל ה-120, כולם עוברים פה עבירות. אז מה קרה כאן? תגידו, מה, השתגענו? מה זה? אז מה, זה ניסיון לעשות פליליזציה למהלכים לגיטימיים של דוברים ושל חברי כנסת? זה הניסיון שאנחנו מדברים עליו כבר כמה שנים, שמנסים לתפור את בנימין נתניהו, כשאין פה בכלל עבירה. אין עבירה. עכשיו, אנחנו גם כולם יודעים וכולם שמענו, ואנחנו מדברים על זה כבר המון המון זמן, שלא רק שאין פה עבירה, אנחנו יודעים שגם שי ניצן, מעל כל עץ רענן, אמר את זה, אנחנו אשכרה עושים פה פיילוט, עושים פה פיילוט על ראש הממשלה. אז תפסיקו עם זה, תעצרו, ותבואו ותגידו, אנחנו כחברי כנסת, כאנשי ציבור, הדוברים שלנו, אתם כעיתונאים, מה? יש בינינו, בסוף אנחנו גם מדברים כעיתונאים. רוב העיתונאים לא זורמים איתכם בעניין הזה, אומרים שזה, הם מבחינתם זה פלילי. זה פלילי, בסדר. אולי הם לא יודעים איך זה. חברת הכנסת מרקס, למה אולי ניתן לבית המשפט להכריע בסוגיה הזו באמת? אני חושבת שאם אנחנו מדברים על בתי המשפט, אני חושבת שגם השופטים של התיק של בנימין נתניהו לא סתם ביקשו, אנא פרטו לנו את מה, איפה כל אחד ואחד. עכשיו תראה, לקחו מישמש אחד שלם, עבירות כביכול של המשפחה, עם ראש הממשלה. בואו, מה זה הסלט ירקות הזה? תפסיקו, בואו תגידו באמת איזה עבירה עבר ראש הממשלה. וכולם מבינים שכאילו עבירת השוחד בטענה לסיקור רועד, היא טענה לא... שמעתי שהיה איזה נאום של ראש הממשלה שהוא ביקש לפרסם אותו בוואלה, אז אמרו לו, זה סיקור רועד. תגידו, השתגעתם? מה קרה? אני מוציאה, אתמול עשו עליי כתבה, אז מה, אז אני מוציאה אותה לעוד כתבים, אז אני אומרת להם, אולי מה שנקרא, תשווקו אותה, אז זה סיקור רועד, זה שוחד. אל תתני פה חומר בפרקליטות, כי יכול להיות שמי פה כבר הרגישו את כתב אישום. אז לא, לא מפחדים מכלום. בסוף עבירת השוחד באמת צריכה להיות עם תן וכך. רואים בעבירה הזאת של בנימין נתניהו לא היה לו תן ולא כך. סך הכל איזו כתבה עלובה, וברוב הפעמים גם תקפו אותו. אז אני לא רואה איפה... איך זה מתחבר? אולי זה לא המישור המשפטי, אלא יותר המישור המקצועי, שאולי הדובר לא עושה את מלאכתו נאמנה. אתמול גדעון סער מפרסם שהוא הולך לעשות רפורמות במערכת המשפט. כן, עוד בדיחה. בואי תגידי את, למה זה בדיחה? זה רפורמות, אגב, שהליכוד לא עשה. אני אומר לך, כי מספר 2 של גדעון סער הייתה שייכת למפלגה שבאמת עמדה שלא נעשה פה שום רפורמה עם כחלון. שאשא ביטון. גברת שאשא ביטון. אחר כך אנחנו רואים את אוזר ואנדל, שגם הם היו שומרים של השומרים. אז עם מי תעשה באמת רפורמה? הרי לעשות סרטונים זה אחלה, זה סבבה, אבל בסוף צריך לפרוט את זה. וכשאתה רואה את אלה מעקפים אותך ימין, ואת אלה מעקפים אותך משמאל, אתה לא מסוגל לעשות שום רפורמה. ולכן זה באמת קשקוש. אבל הליכוד כן יעשה רפורמה? אני אומרת לך, הליכוד במערכה הזו לא הולך לוותר על הנושא של המשפטים, ואני אמרתי את זה כבר פעם אחת, ואני אומרת את זה שוב, אני מסתובבת בארץ, יש המון בעיות כלכליות, ויש המון בעיות בריאותיות, אבל אני חושבת שאנשים, כאשר אתה מדבר איתם על הבעיה המשפטית, נפתחות להם העיניים. שאלה אחרונה לסיום. רם שפע הפך את ההחלטה של ועדה של הממשלה לפני שבוע בוועדת החינוך. עכשיו אנחנו רואים שהתחלואה עולה. איך אנחנו מתנהלים עם הדבר הזה? אתם יכולים, הממשלה יכולה לסגור, הוא יפתח שוב. אני חושבת שבנקודה הזו שאנחנו נמצאים, מערכת החינוך במדינת ישראל צריכה לעצור, ולא לפעול מהסיבה היחידה, כי יש נתוני תחלואה מאוד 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 גדולים. טוב, חברת הכנסת אסנת מארק הליכוד, תודה רבה. תודה, תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. טוב, יונתן. מה קורה? חזרנו, אני רואה שאתה... תכף מרב מיכאל, תהיה איתנו. בזמן הפרסומות כבר קיבלתי את רשימת העותרים, מי שאתר בעצם על עניין ה...
פריימריז בליכוד, עורך הדין גיא בוסי מייצג אותם, יש פה את כל השמות, העליתי את זה עכשיו לטוויטר. אני רואה שזה דווקא, מי האנשים האלה שדווקא... חברי מרכז ליכוד, חברי ליכוד. חלקם אני יודע שגם יושבים בית הדין, לדעתי, של התנועה, לא? אני ראיתי שם כמה אנשים שדווקא היו בזום. אז זה הולך להיות מאוד מעניין הסיפור הזה. את חושבת שבסוף יהיה פריימריז בליכוד? הערכה שלך? אני חושבת שבית המשפט המחוזי, כמו שאוסנת מרק אמרה פה, בעצם היא אומרת, עוד לא התקבלה החלטה, ולכן בית המשפט המחוזי תהיה בעיה להתערב. בשונה ממה שקרה לעבוד. זה רק לדחות את הקצב בעוד קצת זמן, כי בעצם הבית המשפט... בית המשפט המחוזי יאותת לבית הדין של הליכוד, אנחנו כאן משקיפים מהצד, ואני אומרת לך, ראשי הליכוד, או מי שמוביל את הליכוד, בבעיה גדולה. נכון, אני חושב שגם, למרות שאני לא חושב שזה כאלה בעיה גדולה, כי גם הפריימריז, יכול להיות שדווקא יקדם את הפריימריז, זה עידן דיגיטלי, הגיע הזמן שזה יקרה באמת. אמרתי לך, לגדעון סער ולאחרים יש מעוזי כוח בתוך הליכוד, ולהערכתי יש חשש בליכוד מזה. אז הליכוד מפחד מהתמודדות דמוקרטית? לא הבנתי. לא, הוא לא מפחד מכלום, לא מפחד מכלום, אבל אני אומר ש... אני חושב שבסופו של דבר, גם אם יש לגדעון סער איזה שהם מוקדי כוח בליכוד, הליכוד עצמו, גם ה-DNA של הליכוד, הוא בדרך כלל מאוד עם המנהיג והכל, וזה מה שיהיה. חברת הכנסת מרב מיכאלי מצטרפת אלינו בזום. שלום, חברת הכנסת מיכאלי. שלום, שלום, אחר צהריים טובים לכם שם בכנסת. מה, לברך? על עצם קיומם של פריימריז במפלגת העבודה, אני מאוד מקווה. כן, וגם ניצחונך בעתירה לבית המשפט המחוזי. לכבוד הוא לי, אבל אני באמת מאמינה שדמוקרטיה פנים מפלגתית היא עניין שהוא לא עסק רק של מפלגות, אלא הוא משליך באמת על הדמוקרטיה של מדינת ישראל. כשיש יותר ויותר מפלגות שהן חברות וחברי רשימה שהופכים לחברי כנסת, חייבים דין וחשבון רק לאדם אחד, זה דבר שהוא מסוכן לדמוקרטיה הישראלית, ולכן כן. אני באמת מאמינה במאבק הזה. תגידי, אבל יש מה לחשוש מבאמת, אמנם את רואה בזה הצלחה ובאמת הדמוקרטיה במפלגת העבודה, אבל יש מה לחשוש מהתערבות של המחוזי בעניינים שלכם? את יודעת, היום זה לטובתך, מחר זה יהיה לרעתך. אגב, את שומעת מה קורה בליכוד עכשיו? כן, אני יודעת שבליכוד גם עתרו לבית המשפט המחוזי. אני רוצה להגיד שההתערבות של השופטת הייתה מאוד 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 מצומצמת, מאוד מצומצמת. היא לא אמרה אי אפשר לשנות את שיטת הבחירות, היא לא אמרה ועידה לא מוסמכת לקבל החלטות, היא לא אמרה המפלגה לא יכולה לעשות את מה שהיא מוצאת לנכון. כל מה שהיא אמרה זה שבסיטואציה הספציפית הזאת, כשמשהו ברור לחלוטין שהוא נעשה במחטף, כשהיה פסק דין שנה וחצי קודם, בעצם היה פשרה בין שני הצדדים, שהבינו והסכימו שאי אפשר לפגוע בזכות הזאת המשמעותית כל כך, של חברות וחברי מפלגה, לבחור את הנציגות והנציגים שלהם לכנסת, ושאם לעשות את זה, אז לעשות את זה בצורה, את יודעת, מושכלת, אם נשאל, יש זמן, הייתה שנה וחצי לעשות... חבר הכנסת מיכאלי, את קצת נעלמת לנו. אם רצו לעשות השינוי הזה. הנה, חזרנו. ופתאום, עשר דקות קצת נעלמת לנו, בודקים לנו את זה עכשיו. בכל אופן, יונתן, תכף אני מקווה ש... הנה, רגע, חוזרים? חזרנו? איתנו? טוב, כן, אני כאן. אני רוצה להבין, איך את מתכוונת להציל את מפלגת העבודה? כי בינינו, חבר הכנסת מיכאלי, המצב... מקרטע כרגע. המצב גרוע, למה להגיד מקרטע? אבל ידענו את זה ועמדנו על זה לא פעם ולא פעמיים. אין ולא יכול היה להיות סיכוי למפלגת העבודה כשעמדו בראשה שמולי פרץ, שבאמת, באמת לא השאירו לבוחרות ולבוחרים אף סיבה לתמוך בהם. ולכן חזרתי ואמרתי שצריך להוציא את המפלגה הזאת מהממשלה ולהחליף את ההנהגה שלה, ולהביא את הכוחות החזקים והגדולים שמחכים בחוץ בשביל להצטרף אליה. רגע, רגע, מי חתום על המצב שבו מפלגת העבודה נמצאת? היה לפני זה אבי גבאי, היה לפני זה בוז'י הרצוג, מי חתום על המקום הזה? יערה, זה תהליך מאוד ארוך, אני דיברתי על זה אצלך ארוכות, ודיברנו על זה שהתהליך הוא מאוד יותר ארוך מזה, הוא מ-93 בעצם, מהקמפיין שהתחיל בדלגיטימציה ליצחק רבין, למפלגת העבודה, לשמאל, לכל מה שהשמאל נאבק עליו ומייצג. אבל כל זה כרגע בעיניי פחות רלוונטי, אלא מה שחשוב לי כרגע
זה להרים את מפלגת העבודה על הרגליים, להחזיר אותה להיות פלטפורמה רלוונטית למיליון וחצי אישה ואיש שמחפשות מנהיגות אמינה, מנהיגות טוב, איך את מתכוונת לעשות את זה? אז איך את מתכוונת לעשות את זה? אני קודם כל מתכוונת להתמודד בפריימריז ולנצח בהם, ואז להזמין את כל השאר לבוא קודם כל אני כבר היום מזמינה את כולם וכולן להתפקד למפלגת העבודה, כדי שיוכלו גם לבחור וגם מי שרוצה או רוצה להתמודד, עד רבה ועד רבה. ואני מתכוונת להזכיר לכולם שבסך הכל החזון של מפלגת העבודה, שמדבר על מדינת רווחה שבאמת דואגת לאזרחיות ולאזרחים, כמו שאנחנו רואות את המבצע חיסונים הזה שיושב על תשתית של בריאות ציבור, שנבנתה על ידי מפלגת העבודה, כמו דברים אחרים שאני... יש חולקים, חבר הכנסת מיכאלי, יש חולקים על העניין הזה. שמעתי כבר את חיים רמון מדבר בעניין הזה. אני מזכירה לכל אלה שהחזון של מפלגת העבודה למדינת רווחה, למדינה שדואגת לביטחון באמצעות הסכמי שלום, לא רק עם מדינות רחוקות, אלא גם עם אלה שכאן קרוב, ומדינה שהיא מדינת העם היהודי, אבל הציונות אמרה בפירוש, בית לעם היהודי עם שוויון, כל אלה צריכות וצריכים למצוא את המנהיגות האמינה, החדשה. תגידי, הם מתכוונים? יש כוונה לעתור לעליון? את יודעת, ידוע לך? אתמול התקבלה החלטה בהנהלת מפלגת העבודה לערער לבית המשפט העליון. אני צר לי על זה שזה קורה, כי אני חושבת שמספיק נזק כבר נגרם למפלגת העבודה מהתמשכות התהליכים ומכל ניסיונות לבוא מפה, לבוא משם, ולא לעשות פשוט את הדבר שצריך לקרות. אני מאוד, קודם כל, אז רק התחלנו מה שנקרא. מתי יהיה לכם זמן לערוך פריימריז? אתם צריכים להגיש רשימות עוד חודש? ההכנות לפריימריז חייבות להתחיל, ההתפקדות היא כבר התחילה, הציבור כבר מתפקד ומתפקדת, ואני כבר קוראת גם מעל הבמה שלכם, בכל מי שמזדהה עם החזון של מדינה ציונית, מדינת רווחה, היא שנותנת שוויון לאזרחיות ואזרחים שלה, כלכלי, חברתי ומכל סוג שהוא, זה הזמן לבוא למפלגת העבודה ולעזור להרים אותה. טוב, אני כבר מעדכנת אותך שאצלי אתמול בשידור אחת... כן. אתמול אצלי בשידור כבר מישהי שאמרה שאולי תתמודד, מועמדת שלכם מפלגת העבודה, אולי תתמודד בפריימריז, אז כבר אני אומרת לך, יכול להיות שיש מועמדת אישה מולך על רשות מפלגת העבודה. מי זאת? דינה דיין, כמובן. מה את אומרת? מעולה, שוקלת, דינה ישנה את זה. שוקלת, שוקלת. שוקלת, לא אמרה שהיא תתמודד, שוקלת העניין. עד רבה ועד רבה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, מפלגת העבודה, תודה רבה. תודה רבה לך, בהצלחה. נמשיך לעקוב. תשמע, הולכים לעליון מפלגת העבודה. הולכים לעליון. הבחירות האלה לא רוצים להתחיל. אגב, עוד חודש בדיוק, רביעי בפברואר. צריך להגיש רשימות. רשימות, הגשת רשימות. ואני מקווה שבית המשפט ידע דווקא לא לסחוב כל מיני דברים, כמו שהוא רגיל בכל מיני תיקים אחרים. לא, הם לא יעשו את זה. אגב, גם הדיון הזה של המחוזי הוא הוקדם בגלל היציאה לבחירות. הוא אמור להיות מאוחר יותר. בית המשפט הבין שיש פה עניין דחוף. אני רואה בכלל שכל... אני לא אוהב את זה שפוליטיקות, אתה יודע, חוזים פוליטיים הרי אי אפשר לאכוף בבית משפט. כן. הסכמים קואליציוניים כאלו ואחרים, אי אפשר ללכת עם זה לבית משפט. ומין הראוי שגם בית המשפט גם ישמור מרחק גם מתוך מה שקורה לתור מפלגות. אני בעד דמוקרטיה כי... בכל מצב. אבל אני נגד ההתערבות הזאת, נגד באופן מוחלט ההתערבות הזאת. את נורא מפתיע, דווקא את יערה ש... שאלתי את מרב מיכאלי, האם הדבר הזה יכול לפעול לרעתה? היא אמרה שהיא לא יודעת, אבל לדעתי, כל אחד שהיה משתמש בבית המשפט, בית המשפט בסוף יפעל לרעתו, וכל ההתערבות הזאת זה רק עוד יותר לטבול את הרגליים בתוך הבוץ הזה, דברים שלא קשורים בבית המשפט. גם אין שום סיבה שבית המשפט בעצם יתערב בתוך עניינים פנים מפקדים. זה לא מדובר פה הרי באיזשהם הכרעות דמוקרטיות שערות גורל לכל עם ישראל. מה שקורה במפלגת העבודה זה באמת חשוב לכל צירי המפלגה. מה שקורה בליכוד זה חשוב לכל מי שמתפקד או זכאי לבחור בליכוד. וזה לא כל כך רלוונטי לכל מי שבוחר כחול לבן. ובית המשפט, כן. עם כל הכבוד, לא צריך לתת לטריבונלים השיפוטיים. תנו להם גם בית הדין של העבודה, בית הדין של הליכוד וכל בתי הדין האחרים של המפלגות. תנו להם לפעול לבד, בשביל זה הם מקבלים משכורת שם. יש לנו עוד רעיון אחד בזום, ורעיון מעניין, אורי זקי, שלום, מרץ. אהלן יערה. מרץ, נכון? אפשר להגיד. יושב ראש הנהלת מרץ, אני גאה בך. יושב ראש הנהלת מרץ. אורי, מה קורה? אתה מבסוט שאין פריימריז במפלגת מרץ? לא, אני לא מבסוט. אני הייתי מעדיף שיהיו פריימריז פתוחים. אני כתבתי על זה והצרתי על כך. אני מודה שהעובדה שיש בחירות כל כך תחופות ושהן מוכרזות, במיוחד בחירות אלה, המערכת הכי קצרה שהייתה, קצת מקשה להיערכות רצינית לבחירות, זה כל פעם סבבים על גבי סבבים. אז אני, בוא נגיד, מקבל את זה שבסיבוב הזה
לא יהיו פריימריז, למרות שהדבר שצריך להיות במרץ ופריימריז פתוחים, דבר שהוא לא קיים כרגע. כלומר, כרגע במרץ, אם לא היו הבחירות האלה, היו בחירות בוועידת המפלגה. אצלנו זה חלק מהחוקה, בניגוד למפלגת העבודה. ואני שואף לשנות את זה, לפתוח יותר את הפריימריז, שיהיו לכמה שיותר אנשים בצורה... אבל תשמע, למעשה היום אנחנו מסתכלים על מפלגות השמאל, ואתה יודע כמה אנחנו חלוקים, אבל איכשהו מפלגת מרץ מצליחה לשמר את החמישה מנדטים, ארבעה חמישה מנדטים, יחסית באופן עקבי, בניגוד למפלגת העבודה שבירידה מתמדת, כחול לבן בירידה מתמדת, גם יש עתיד ירדו, לפחות לפי הסקרים, אנחנו יודעים כמה זה נכון, אבל אתם איכשהו מצליחים לשמור על זה, מפלגה אידיאולוגית משמאל, ובכל זאת, עצם זה שאתם לא עושים פריימריז, ועכשיו הבאתם שריונים, הבאתם, נכון, אישה מהחברה הערבית למקום השלישי, ועיסאווי פריג' שחוזר אליכם. רביעי. נכון, שלישי זה יאיר גולן. ועיסאווי פריג' שחוזר אליכם, אז אתה יודע, יכול להיות שהציבור של מרץ היה בוחר אחרת לגמרי. אתם, ממש מפלגת המרץ כפתה את כל הנושא הזה על בוחריה. אז קודם כל בואי רגע נעשה סדר. בעיקרון מה שקרה, התבססו על הפעם האחרונה שהיו בחירות פנימיות במרץ, שזה היה לקראת בחירות ספטמבר 2020, מזמן מאוד. הוועידה אז בחרה את ניצן כמקום הראשון, את תמר כמקום השני, אילן גילאון, עיסאווי פריג' ומוסי רז. נוסף, אז הלכו ביחד עם אהוד ברק, בצערי אגב, בבחירות לאחר מכן ביקש ניצן מהוועידה וקיבל רוב עצום לשריין את יאיר גולן במקום השלישי, ועכשיו מוסיפים את ג'דה רינאוי זועבי במקום הרביעי, וכל השאר הרשימה נשארת כמו שהיא נבחרה. כלומר, זה לא שזאת רשימה מורכבת, אלא לוקחים את הרשימה כמו שהיא נבחרה בפעם האחרונה שהיא נבחרה, ומוסיפים עליה. אני חושב שאם כבר מוסיפים, ושוב, גם פה יש, כמובן, זה דבר לא פשוט, אם כבר מוסיפים, אני שמח מאוד שניצן אימץ את הקריאה שלי, של תמר, של אחרים במפלגה, לשותפות יהודית-ערבית, ואם כבר מוסיפים, אז מוסיפים נציגה מהציבור הערבי שהיא מאוד מוכרת שם. זה נכון שיש פערים בין החברות, אנחנו פחות מכירים אנשים בולטים בציבור הערבי, היא מאוד מוכרת שם ומוערכת שם. ואני חושב שזה חזרה לכיוון שמרץ התחילה בו. תגיד, בסדר, אוקיי, הדברים ברורים. אורי, הדברים ברורים. השותפות היהודית-ערבית. אורי, הדברים ברורים. עשיתם טעות שדחקתם את עיסאווי פריג' בפעם הקודמת ושריינתם את יאיר גולן? אני הצבעתי נגד הדחיקה של עיסאווי, יש לי הרבה מאוד הערכה ליאיר גולן. אתה מתנגד להרבה דברים שקורים במרץ בסופו של דבר. נכון, אני לא מרמן אחרי אף אחד, כולל אגב, אפילו לא אחרי אשתי, יש לי את העמדות שלי, את מכירה אותי, אני אף פעם לא תדעי מראש מה העמדות שלי על נושא מסוים, וגם לגבי ההתנהלות הפנימית במרץ, ואני אומר את דעתי וכותב אותה וצועק אותה. טוב, ראיתי התבטאויות של חברת הכנסת שתהיה מקום רביעי אצלכם, החדשה, הייתי אומרת, מאוד רחוק מאמירות ציוניות. אני מודה שאני לא מכיר אותה, מי שהביא אותה זה ניצן. אני אגיד לך את הדבר הבא, הגם שמרץ היא מפלגה ציונית, שהמצע שלה בעיניי נפתח בפתיחה הכי מרשימה שאתה יכולה להיות פתיחה של חוקת מדינת ישראל. מדינת ישראל ומדינת העם היהודי. רגע, מפלגת מרץ, מפלגה ציונית? כן, כן, כי מרץ, שורת הפתיחה שלה... אני חושבת שהוצאתם את המילה ציונות מהמצע שלכם. מדינת העם היהודי ומדינת כל אזרחיה. כלומר, אורי, המילה ציונות מופיעה במצע של מרץ? ציוני, אבל למדינה שוויונית לאזרחיה. אורי, המילה ציונות מופיעה... רגע, אורי, המילה ציונות מופיעה במצע של מרץ? אופי, המילה ציונות לא מופיעה בהרבה מאוד מצעים, כולל לא במגילת העצמאות עצמה. העובדה שישראל מוכרת בשורת הפתיחה החגיגית של מצע מרץ כמדינת העם היהודי, זו מהות הציונות, על זה מדובר, אני לא יודע מי שמכיר את הציונות. טוב, מעניין, ובכל זאת אמירות של... אני לא מצפה מכל חבר במרץ שיאמץ בהכרח את ה... יגיד על עצמו, אני ציוני, בטח ובטח חברים ערבים, שאני יכול להבין שהם לא חייבים לקבל על עצמם את הציונות.
כל עוד הם נכנסים למפלגה שזה מצאה, מבחינתי זה בסדר. זה אותו דבר אגב לגבי חרדים. אה, מבחינתך זה בסדר שאין חברים לא ציונים במפלגת מרץ? מה? מבחינתך זה בסדר שיש חברים לא ציונים במפלגת מרץ? מי שנכנס למרץ ומקבל את מצאה ויודע מה המצע של המפלגה הזאת, מה היא אומרת, בוודאי ובוודאי לא יהודים, בכלל, לאדם לא יהודי, ערבי, פלסטיני שנמצא פה, כן, קשה מאוד להגיד על עצמו אני ציוני, אין לי שום דרישה כזאת מאף אחד. הבנתי. טוב, הדברים מעניינים, אורי, אז בעצם, אתה יודע, המפלגות של הרשימה הערבית מגדירים את עצמם פלסטינים, בסדר, ככה הם נבחרו, אבל אתה אומר, אני מכניס לרשימה שלנו אנשים שמגדירים עצמם פלסטינים, שישבו בכנסת ישראל, לא ציונים, וזה בסדר גמור. שוב, מי שרץ תחת הדגל של מרץ, רץ תחת המצע שלה, שהמצע שלה נפתח במילים שאותן הזכרתי. זה דבר מורכב, המציאות בישראל היא מורכבת, כמו שהחרדים שמתנגדים לציונות ורואים בה... המציאות מורכבת, אבל צריך לשמור על מדינת ישראל. תראה, המציאות מורכבת אנחנו יודעים, אבל צריך לשמור על מדינת ישראל. אז אני אומר שוב, נכון, צריך לשמור על מדינת ישראל, וכמו שאני לא דורש מחרדים להגיד, אנחנו מקבלים את הציונות, או אנחנו מקבלים שורה של דברים, אני גם לא דורש את זה מאינדיבידואלים בחברה הערבית, אני מבין את זה. ההצלחה של הציונות היא שיש בה גם את הרשימה המשותפת ובשורה של אנשים מחרדים ועד רפורמים, כל האנשים שהתנגדו לה היום חלק מכנסת ישראל. וזו ההצלחה הגדולה של הציונות. כן, הדברים ברורים, אורי זקי, תודה רבה שהתראיינת אצלנו מפלגת מרץ, בהצלחה גם לכם. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. כן, חזרנו חברים. יונתן, מה קורה? הכל בסדר? כן, ברוך השם, נהדר פה, אני עם דופק, לא לדאוג, למרות ש... אבל יש לנו כאן... תציג לנו את המרואיין הבא. חבר הכנסת אלכס קושניר, מישראל ביתנו, שלום, מה שלומך? אני בסדר, מה, אתה אחרי מאמץ? כמה דופק יש לך? לא, בסדר, תדאג, אנחנו מראיינים פה כל כך הרבה אנשים. קודם כל, סנובים גודם. סנובים גודם. תגיד סנובים גודם. סנובים גודם. או, סוף סוף. קודם כל, התחברות לקהל הרוסי. נובי גוד אני יודעת, כן, נובי גוד אני יודעת. למה ממשיכים לחגוג נובי גוד בישראל? למה לא? אני שואלת, לא יודעת. אתה רוצה לפתוח את הסיפור הזה, אין בעיה, לקח את זה אלכס. אני לא מכירה את המורשת. אין בעיה, אז אני אספר לך. זה חג אזרחי שגם כל העולם חוגג אותו, וגם אנחנו כילדים חגגנו אותו בברית המועצות לשעבר. זה חג אזרחי לחלוטין, אין לו שום קשר לדת. אני חושב שבמדינה נורמלית, חופשית ודמוקרטית, כל אחד יכול לשמור על אורח חייו, שהוא לא פוגע באחרים. שהוא אמר לך אחרת? לא, לא, אני, אוקיי. למה אני כל כך טעון? כן. אני אגיד לך למה אני טעון. כן. אני פעמיים השבוע הייתי בערד. Mm-hmm. למה? כי פעם אחת מישהו שרף את העץ. Mm-hmm. יולקה. כן, יולקה. שרף באמצע העיר. Mm-hmm. העמידו יולקה, שרפו אותה. כן. ובפעם השנייה, יומיים אחר כך, מישהו דחף אותה וריסק אותה לחלוטין. עכשיו, זה פנאטיות. כן. וזה חוסר היכולת לקבל את האחר. תגיד, עכשיו, אתה שומע? אני, שנייה, שנייה. כן. אם אני אומר... מניח, כן, שאנחנו הגענו לפה כולנו, לבית של כל העם היהודי, על כל גווניו, אז אני חושב שאנחנו צריכים לדעת, לכבד את הערכים אחד של השני. אתה שומע מה קורה בחברה הערבית? יש רדיפה של נוצרים מוסלמים, סליחה, של נוצרים ערבים על ידי מוסלמים ערבים. נו. בדיוק סביב הדבר הזה. נו, אז אני חושב שהפנאטיות הדתית מכל כיוון היא לא טובה. מה זה מכל כיוון? גם הכיוון היהודי? אה? גם הכיוון של החרדי? כל פנאטיות דתית? היא פשוט פסולה בעיניי. תגיד. אנחנו צריכים לדעת לכבד ערכים אחד של השני באותה מידה. כמו שמכבדים, כמו שאני מכבד את הערכים של אחרים, מצפה שיכבדו את הערכים שלי. תגיד, ליברמן אומר, אנחנו רוצים להחליף פה שלטון, לא רק את נתניהו בשר, אלא גם המפלגות החרדיות. תסביר לי את התשבץ, איך אתם מרכיבים ממשלה, רק המפלגות האלה, נכון, אמרנו לפיד, ליברמן, תכף נדבר על לפיד, מעניין שאתם רוצים לשבת איתו, שר, אולי בנט, גם בנט? גם בנט? עם סמוטריץ'. תשמעי, עוד פעם, אנחנו דיברנו על זה נראה לי בשידור הקודם. אני אומר, היום יש אפשרות. כן. באמת, אולי ריאלית, אולי, לא יודע, לראשונה מזה כל מערכת הבחירות הבלתי נגמרת הזאת, שיש פה אפשרות להקים אלטרנטיבה שלטונית, שתהיה ציונית וליברלית. אז נכון, סמוטריץ' הוא לא הקאפ-אופטי שלי. אבל אני שמעתי את נפתלי בנט במשך כל תקופת ה... בוא נגיד ככה, שניים, שלושה חודשים אחרונים, מדבר על הליברליות ופונה לציבור החילוני. אז אם זה מה שהוא רוצה, בבקשה. זאת אומרת, אם שר פונה קודם לחרדים, אתם אומרים לו ישראל ביתנו, אל תדבר איתנו בכלל. לא, אנחנו אומרים,
אז אתה פוסל אנשים אחרים. לא פוסל, שנייה. דיברנו, אנחנו כל פעם חוזרים על אותו דבר בשידור. להיות באופוזיציה זה לא אומר לפסול מישהו. להיות באופוזיציה זה אומר לא להסכים עם מישהו ולנסות לשנות את סדרי השלטון. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. בגלל זה אני חושב שכשאנחנו רואים שמפלגות החרדיות ודרעי, ליצמן וגפני מכתיבים בכל נקודה כמעט את התנאים שלהם, וראש הממשלה נתניהו נכנע לתנאים האלה כל הזמן, ואנחנו רואים את זה גם היום לגבי כל הסגר המהודק הזה, וסגר קשה וסגר לא קשה, וריסוק מעודן וריסוק מעודן. כל הדברים האלה בסופו של דבר אנחנו מבינים למה זה קורה. ואגב אפילו רוני נומה אמר את זה. למה שיש, זה קורה? שיש שיקולים פוליטיים שמופעלים. הרי אתה יודע בדיוק כמוני שבציבור החרדי, כן, התחלואה היא מאוד מאוד גבוהה. לעומת זאת בציבור החילוני התחלואה היא לא גבוהה. אבל כפי שבסגר השני עשו פה עונש קולקטיבי, רגע, אנחנו כבר מיישרים קו לצערי. למה אנחנו מיישרים קו? אנחנו מיישרים קו, אני יכול להגיד לך למה. אני מסתובבת בתל אביב ואני רואה שם אנשים, הכל פתוח, אין מסכות, הכל בסדר. את רואה שיש מוקדי תחלואה. את מוקדי התחלואה האלה היינו צריכים לטפל בהם מזמן, אבל הממשלה לא מסוגלת לאכוף סגר בערים חרדיות, בחברה הערבית, ובגלל זה אנחנו נמצאים... בחברה הערבית זה אותו סיפור, גם בחברה החרדית וגם בחברה התל אביבית, כן, בוא, מי שעבר ראה את הטיילת בערב... אבל בסוף אתה בודק מספרים. אגב, זה בדיוק מה שהממשלה שלנו לא עושה. לא בודקת מספרים. אבל אם אתה נכנס למספרים ואתה רואה שברוב הערים החילוניות אנחנו עומדים על 3-3.5 אחוזי תחלואה. לעומת זאת, בציבור החרדי אתה לפעמים מגיע ל-25 אחוזי תחלואה, ואותו דבר אגב גם בציבור הערבי, אז אתה מבין שההיגיון הבריא אומר שמתישהו בנקודת זמן, גם לפני המצב הנוכחי שהגענו אליו היום, וגם לפני הסגר השני, אם הממשלה הייתה נוקטת... שנייה, תני לי לסיים רק את המשפט. הייתה נוקטת פעולה אקטיבית בסגירת מוקדי התחלואה, לא היינו מגיעים מצב שהגענו אליו. ולכן אפילו כשפרויקטור לענייני חרדים, אלוף רוני נומה, אומר שמופעלים פה שיקולים פוליטיים, כנראה שאי אפשר להתעלם מזה. שיקולים פוליטיים ולפתוח אגב. סליחה שנייה, אתה יודע מה מפתיע אותי? שהייתה ירידה בחברה החרדית. היה דבר כזה לפני משהו כמו חודש וחצי, חודשיים. והיה גם ירידה בחברה הערבית, אבל הייתה עלייה בחברה החילונית. לא שמעתי אותך אומר תסגרו רק את תל אביב ורמת גן. אני לעומת אחרים. כן. אנחנו בכלל במפלגת ישראל ביתנו אומרים דבר מאוד פשוט, חבר'ה, איפה שיש עלייה בתחלואה, שמה תסגרו. לא ישבת את רעיונות ואמרת, תסגרו את רעננה, תסגרו את רמת גן, תסגרו את תל אביב. אגב, זה אף פעם לא הגיע ל-20%, אבל עוד פעם אני אומר, חבר'ה, אחד הדברים שנתניהו עושה פה, הוא מנסה לעשות הפרד ומשול, אלה כן ואלו לא. אנחנו אמרנו מזמן, חבר'ה, בואו נדבר, שנייה. נתניהו משחק בחיים של האנשים. נתניהו מנצל כל דבר שהוא יכול לצרכים האישיים והפוליטיים שלו, כולל הקמפיין המטורף הזה סביב החיסונים. ואנחנו ישבנו איתך פה לפני החיסונים. הנה אני אספר לך. לא, אל תגיד שוב את החיסונים. להגיד לנתניהו תודה. אז הנה, אני רוצה שתיקחי את הרעיון שעשינו לפני שבועיים. ושאלתי אותך כמה חיסונים יש בישראל, ואמרת לא, יש מספיק. והנה עכשיו פתאום מדברים על מחסור. עכשיו, תגיד, אני אומר... תגיד, אתה צוחק עליי? לא, תקשיבי שנייה. אתה עושה צחוק? לא, אני לא... חכס קושניר, אני מעריכה אותך. גם אני מעריך אותך. אל תצחק עליי. לא היה? לא אמרנו, לא דיברנו פה על כמה... מדד החיסונים במדינת ישראל הוא הגבוה ביותר בהתחסנות פר נפש ביפר. ומה קורה עכשיו? ועכשיו יש משלוח שצריך להגיע בפברואר, ומנסים להקדים אותו לינואר. ומה קורה עכשיו? בזמן שכל מדינות העולם לוחצות על פייזר ומודרנה לא להקדים את החיסונים. עכשיו, אם את לא קוראת, אנחנו דיברנו על זה. אנחנו דיברנו על זה. שאי אפשר לקחת את החיסונים ולהפוך אותם לכלי פוליטי. וזה מה שנתניהו עושה. למה? תקשיבי, בואי תסביר, תני לי סיבה אחת, שנייה יונתן, תני לי רק את הדוגמה. תני לי סיבה אחת אחרת, חוץ מסיבה פוליטית אלקטורלית, שראש הממשלה מפנה שעתיים מהלו"ז שלו, נוסע להצטלם עם קונטיינר חיסונים שמגיע לשדה התעופה. אני מתירי שפנה גם 5 שעות מהלו"ז שלו, כי זה באמת משהו כל כך משמעותי, שהחיסון... אז הוא צריך להצטלם עם הקונטיינר. הוא צריך להצטלם עם הקונטיינר? אתה ראית? לא, לא, לא. עזוב, אני לא מדבר איתך על אום אל-פחם. אני מדבר איתך, כשהגיע הקונטיינר הראשון, נתניהו נסע לשדה התעופה, עמד על כבש המטוס, כשירד המשטח הראשון, נגע בו כאילו נוגע בכותל, והצטלם איתו. עכשיו, בשביל תמונה, בחייאת. אתה רוצה את הסיבה? כן, מה הסיבה? הוא רצה לבדוק באופן אישי שהחיסונים הגיעו. אז מה כן? שאלתי שאלה, אני אענה לך. כי במשך שבוע פמפמו פה בתקשורת ועשו סקרים שאנשים לא רוצים להתחסן, ולכן נתניהו שיווק את עניין החיסונים בהתחלה, ולכן הוא התחסן ראשון כדי לתת דוגמה לציבור. להתחסן ראשון עזבי, אני מדבר איתך על לנסוע להצטלם עם הקונטיינר. למה לא? רגע, לא, רגע. חברים, אני לא, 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 סליחה, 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 אני רוצה להשלים משפט. פגעת לה בציפור נפש. לא, לא, זה לא ציפור נפש, שואלים שאלה, מנהלים דיון, לא צעקות, שנייה.
ואני, וברגע שנתניהו הולך ועושה את הדבר הזה, הוא מעודד את האנשים להתחסן, אני אומרת לו, כל הכבוד, תעודד כמה שיותר אנשים להתחסן. אני אמרתי לקרובים שלי, לכו להתחסן. כל הכבוד, מעולה. בסדר גמור, וזה מצוין. וזה היה אבל, מענה למה אבל, שקרה עם הסקרים והתקשורת באותו אבל, זה. אבל, אל תקחי כן. את, הנושא, את נושא החיסונים, שבסופו של דבר מדובר בבריאות הציבור. ותהפכי אותו לקמפיין פוליטי. עכשיו תשאלי כל חק, חזרנו? כל חק מהליכוד שיבוא לפה, תשאלי אותו מה צריך להגיד, הוא יגיד לך, נתניהו הביא חיסונים. זה מה שהם יודעים להגיד, לא יודעים להגיד שום דבר חוץ מזה. עכשיו תגיד לרגע, יש לי שאלה אבל. מה הפשר של ההתחנפות של נתניהו לציבור החרד, לציבור הערבי. ערבי. אני לא יודע, אני לא דובר של נתניהו, אבל אני יכול לשאול אותך משהו? אני לא דובר של נתניהו, לא קיבלו אותי. אני גם לא במפלגה, לא לידום. יש מבחנים איך זה אבל? אני לא יודע, כנראה מבחני נאמנות, אני לא יודע. רגע, ניסיתי. אולי יצאו להירה, אני לא יודע. אבל השאלה היא, למה לכישלונות בעצם, לכישלונות קיים שהדביק תווית פוליטית, אבל להצלחות בעצם זה משהו שהוא מדינתי? כי אני לא רואה הצלחה. רגע, אני אומר שהכישלונות הם קודם כל ניהוליים. נתניהו אפילו לא מסוגל לעשות סדר במפלגה שלו. תראה איך שר החינוך רב עם שר הבריאות כל היום. נתניהו לא מסוגל להשליט סדר. אם הוא לא מסוגל להשליט סדר במפלגה שלו, איך אתה מצפה שהוא ישליט סדר במדינה? תראה באיזה בלגן אנחנו נמצאים. הבן אדם לא מסוגל, שנייה, הבן אדם לא מסוגל לכנס את קבינט הקורונה כדי להחליט על הסגר כבר יותר משבוע. איפה אנחנו נמצאים? מי מנהל את המדינה? האם מבצע חיסונים הוא הצלחה? אני חושב שבינתיים קשה מאוד לשפוט. אוקיי. מוקדם מאוד. אנחנו צריכים להתקדם. שאלה לסיום ממש. אנחנו פשוט, יש לנו פה לוז היום. מה זה דורם? אולי נמשיך את ההתאה הזה. רוטמן כבר מחכה לנו. חבר הכנסת קושניר, שאלה אחרונה. מה הולך להתמקד קמפיין הבחירות של ישראל ביתנו? אני חושב שהקמפיין שלנו לא משתנה מזה כבר לפחות 3 מערכות בחירות. אותו דבר. חרדים. אנחנו אומרים את אותו דבר. תקשיבי. חרדים עצמם, אין לנו שום בעיה איתם. יש לנו בעיה עם העסקנים החרדים, עם המפלגות החרדיות, שמשעבדות את כל המדינה לאינטרסים הספציפיים שלהם, של הציבור שלהם. יש לנו בעיה עם זה שראש ממשלה נתניהו פשוט נכנע לדרישות שלהם כל הזמן. יש לנו בעיה עם זה שראש ממשלה נתניהו חיסל פה את העסקים, הרס פה את הכלכלה, וזה החזית האמיתית. ולכן אנחנו אומרים, דירוקי אשראי, S&P, מודי'ס. ולכן אנחנו אומרים, עזבי אותי, בואי נלך לשטח ונשאל את האנשים. אז אני אומר, אנחנו חושבים הגיע הזמן שמישהו אחראי ינהל את הכלכלה של ישראל, ואנחנו חושבים שהמועמד הכי נכון לתפקיד של שר האוצר זה אביגדור ליברמן. זהו, ירדת מראשות ממשלה. אז הנה, לראשות ממשלה למי אתם ממליצים? אנחנו חושבים שליברמן בהחלט מבחינתנו הכי מתאים להיות ראש ממשלה, גם מבחינת רקורד, גם מבחינת ניסיון, גם מבחינת הכל, אבל אנחנו יודעים לשים את האגו בצד, ולכן אנחנו אומרים שהחזית האמיתית היום זה החזית הכלכלית, שם הקרב, ואנחנו רוצים שליברמן הולך להיות, שיהיה שר האוצר. לגבי מי, על מי אנחנו נמליץ? מאוד פשוט. מי שיהיה לו את הסיכוי הגבוה ביותר להרכיב קואליציה ציונית וליברלית, עליו אנחנו נמליץ. לא נתניהו. גם נתניהו? נתניהו לא ירכיב קואליציה ציונית וליברלית. נתניהו דבוק לחרדים כמו אני לא יודע מה, עזוב. אנחנו באים פה להחליף את הגוש הזה של נתניהו ומפלגות חרדיות. זאת המשימה שלנו, ואת זה אנחנו נעשה. האם ישראל ביתנו תשב עם המפלגות החרדיות? לא, התשובה היא לא. בכלל לא. התשובה היא לא. חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה רבה. נמשיך, עוד זה מעניין, אני אשוחח איתך, תמיד. תודה. סנוב עם גודם. הדדי, סנוב עם גודם. יפה. טוב, יונתן. קודם כל מעניין, ליברמן מומלץ לשר אוצר, זה נאמר. נכון. בעבר ישראל ביתנו אמרו, אנחנו נמליץ על מפלגה הגדולה ביותר, היום הם גם, הם שינו את זה. על הרוב הציוני, הדמוקרטי, נכון, הגדול ביותר. בכל מקרה, אני אגיד לך משהו. אני לא ביד אנשים שתמיד אומרים, צריך לשים את הדברים על השולחן. גם כישלונות הם פוליטיים, וגם הצלחות הם פוליטיות. אי אפשר להגיד, רגע, כשביבי נתניהו נכשל במבחן הניהול המשבר קורונה, מצד שני שאנחנו, נראה לי כמה אנחנו, ב-11.7 מתחסנים ל-100 איש בישראל, משאירים את בחריין, שאיך הגיע למקום השני, אין מושג. מרחוק, כן, אולי בגלל זה עשינו שלום איתם. וזה להגיד, טוב, זה לא פוליטי, זה כבר מדינתי. טוב, ברור, אבל תשמע, זה שיח פוליטי, זה בסדר, זה נחמד להתווכח איתם. בסוף הם כולם פוליטיקאים, רוצים להביא את זה שלהם. טוב, תציג לנו את המרואיין הבא. סוף סוף אפשר לנשום קצת, אפשר זה, לא פוליטיקאים. למה, עורך הדין שמחה רוטמן, שלום. כן, פוליטיקאי. מציעה לי שריון? רגע, אבל תשים את זה, דבר עם המיקרופון, נשמה.
תדבר אל המיקרופון? עורך הדין הנכבד. חשבתי שאותי שומעים גם בלי זה. רגע. נועה למשילות בדמוקרטיה. אתה משוריין איפשהו? זהו, אני שואל מה מציעים לי פה. חשבתי פה שגורמים מקורבים יוציאו לי פה שריון. יש משהו? אני מקורבת? לא יודע, ככה אומרים. עוד שנעשה מפה דוברת ראש הממשלה. לא דוברת ראש הממשלה. רגע, אז עורך הדין רוטמן, בעצם אנחנו... נכון לעכשיו, אני לא משוריין באף מפלגה. לא משוריין מפלגה? זו קריאה לכולם, בבקשה. כל מפלגה. רוטמן, הפוליטיקה מעניינת אותך? זאת אומרת, אני... אתה חי טוב, כאילו, למה אתה צריך את הדבר הזה? מה שאני עושה עכשיו זה פוליטיקה. כן, אבל לשבת פה זה משהו אחר. לא, שוב, את ה... אני, עניינים שביני לבין מפלגות זה ביני לבין קוני, וכידוע קוני זה כל המרבה במחיר. באופן עקרוני. זה חיסון עורך דין לקוח, אתה יודע. חיסון עורך דין לקוח, בינינו, זה רק אנחנו שומעים. עזוב עכשיו מפלגות, באופן עקרוני, לעתיד. אני חושב שפוליטיקה זה הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות במדינה. וואלה. זו הסיבה שהתנועה למשילות ודמוקרטיה קמה, כדי שפוליטיקאים, לא משנה מי הם אגב, ולא משנה מאיזה מפלגה הם, יוכלו לממש את המדיניות, שזה מה שמבטיחים לבוחרים. אתה שוקל מתי שהוא לחצות הקווים לפוליטיקה? אני חושב שאני כל הזמן בפוליטיקה, זאת אומרת, זה מה שאני עושה. אני עושה פוליטיקה, רק שאני עושה פוליטיקה, אני אגיד לך יותר מזה. אני אגיד לך שם, איפה אני מרגיש שאני הכי הרבה בפוליטיקה? כשאני בא לדיון בבגץ. אני מרגיש שאני עושה הכי הרבה פוליטיקה כשאני מגיש עתירה. עכשיו, למה? ולמה קראו, לספר שלי קוראים מפלגת בגץ, ולא בכדי. כלומר, מי שחושב שבשנת 2021, הוא צריך להתרגל להגיד את זה, נכון? כן, בשנת כן. 2021, במדינת ישראל יש הבדל בין מה שהולך פה בבניין בכנסת, לבין מה שהולך בבניין מעבר לכביש בבגץ, או בבניין עוד כמה כבישים מפה, בצלח הדין, ושהם לא פוליטיים, ופה זה פוליטיקה, חי בסרט. מערכת המשפט היא מערכת פוליטית, אני חייב לומר יותר פוליטית, ובחלק מהפעמים עושה בית ספר לפוליטיקאים פה, מתזמנת, אגב, שמת לב, פסק דין לא יצא. אני מוכן להמר שפסק דין בעניין חוק הלאום לא יצא עד הבחירות. למה? למה? אולי ש... אולי אני אופתע, אבל אני מוכן להמר. למה? אולי לוקח לנו הרבה זמן לקרוא אותו. כי אם פסק הדין יצא עד הבחירות, רוב הסיכויים הרי שהוא ירגיז מישהו, ובגץ לא רוצה להרגיז את הציבור עליו בתקופת הבחירות, ולכן לא יצא. פסק הדין או שיוציאו אותו ממש עכשיו, שאנחנו חודשיים לפני. פסק הדין בעניין חוק ההסדרה, חיכה במגירה שנתיים, עד שקמה ממשלה, ואז הוא יצא. כנ"ל בעניין הפיקדון, בשנייה שבגעה, בשנייה שאחר... אבל אתה יודע, אם כבר הזכרת את חוק הלאום, הם לא הולכים לבטל את חוק הלאום. אבל הם יגידו שם אמירות בעייתיות. הם יגידו שם, כן. עצם הדיון היה בעייתי. זה לא יפתיע אותם אם זה יקרה, אבל עורך דין רוטמן, בוא נדבר שנייה, אתה יודע, דיברת על כל עניין הפוליטי והכל. לא, אבל אני חייבת לעבור לתיק 4000. כן, זה מה שאתה יגיד, הרי... זה הנושא. אני יודע שתיק 4000 זה הדבר הכי חם כרגע. זה הפוליטיקה. מגיע תיק 4000, מה יש לך להגיד על זה? כתב האישום המתוקן שמוגש בה. אז באמת, תיק 4000 אפשר לחסוך לפי כתב האישום המתוקן, שהוא לא מתוקן, זה ודאי, והוא לא כתב אישום, שזה אולי נתון לביקורת. אז מה זה בעצם? אבל זה שהוא לא מתוקן, אגב, זה לא דבר ששנוי במחלוקת. מי שמתחולק עליי ואומר לי, לא, הם תיקנו, לא צריך, אני לא נכנס אותו לדיונים משפטיים מעמיקים. אני אומר לו, 4 סעיפים, 18, 31, אם אני זוכר נכון, 81 ו-88, זה מהזיכרון, אז אם אני טועה, טעיתי, שכתובים במפורש בהחלטה של בית המשפט, שאומרים, תתקנו את הסעיפים עם מספרים, הם סימנו להם, לא תקנו אותם. פשוט לא תקנו. וואלה. סעיפים ספציפיים. עכשיו, אני לא מדבר על שבתיקונים שכן תקנו, זה תיקונים שלא עומדים בשום קנה מידה למה שהתבקשו. המילים נתניהו ובני משפחתו, שאמרו להם, אל תכניסו, הכניסו, והכניסו עוד יותר, ויש את זה. אז תיק 4000 בעצם, אתה אומר, לא מחזיק מים מבחינה משפטית? אבל אני אומר, קודם כל, זהו לא מתוקן. עכשיו, אם יש שם כתב אישום כלשהו, אז אפשר לחסוך הליכים, להקיף גם את הבניין פה, בגדר טייל, זה יעזור מאוד, כי יש פה מלא אנשים שמסתובבים, גם עיתונאים וגם פוליטיקאים שמבקשים מהם סיקור, ואם זה נחשב עבירה, אז אפשר לסגור את הסיפור, לסגור את הבסטה פה, אפשר להקיף גם, בכלל, עוד כמה מקומות, וגם, שוב, אם הגענו לזה, גם את צלח הדין, וגם את בית המשפט העליון, כי שמעתי שמועה שגם בבית המשפט העליון הם ביקשו להסיר כתבות לא מחמיאות על עיתונאים וערכו ערכים בוויקיפדיה. אז אפשר לסגור שם אותם. אז אני רוצה לשאול אותך, יש לי המון שאלות, המון שאלות בנושא הזה, אבל רגע. ממש חסכת כל התהליך השיפוטי פה. אבל רגע, יש לי המון שאלות בעניין הזה. אז קודם כל אתה אומר... או שיודעו מראש, קבלו חנינה מהנשיא, שמענו מהיועצת המשפטית של הכנסת שהם עבריינים כולם. לשעבר, לשעבר. כן. היועצת לשעבר, לא הנוכחית. ברוך השם של לשעבר. כן. זה קצת ביזיון הכנסת של לשעבר. לא, עכשיו זה שגית עביק, היועצת משפטית חדשה, ברוך השם. הוא מדבר על רעיון שנערך... אבל רעיון שהיה אצל קלמן ליבסקין, עם נורית אלשטיין, שהייתה היועצת משפטית, והיא אמרה, הוא עבריין.
ראש הממשלה הוא עבריין, מה עם חזקת החפות? אה, לא, בגלל שתיאורטית, אם הוא עכשיו ילך לנשיא ויודע שהוא עשה עבירה והוא יקבל חנינה, אז הוא יהיה זה, אז אפשר כבר עכשיו... אז היא למעשה יועצת משפטית של הכנסת שיושבת ואומרת מי שיש לו כתב אישום נגדו הוא עבריין. זה מדהים. אני אגלה לך משהו. גם לפני כתב אישום. איזה קטע. כולנו עבריינים. עבריינים עד שתוכח חפותנו. שזה באמת עיקרון חדש במשפט שאף אחד לא שמע. אני רוצה לרדת לך לפרטים, תראה. קודם כל, מה שעושה פה, הפרקליטות, בעצם הגשת כתב האישום המתוקן הזה, אני קוראת לו מקולקל, כי הוא מתוקן, הוא לא נראה לי כל כך, אבל בעצם מה שהיא עושה פה, היא אומרת, כל מה שקורה עם נבחרי ציבור מול אנשי תקשורת, ואני אומרת לך שאני מקבלת כל יום פניות מאנשי תקשורת, הכותרת ככה, הכתבה ככה. חיסיון עורך דין לקוח, מה שאת אומרת, שאני לא אסגיר אותך אחר כך. אתה יודע, רוטמן, זה אפילו לא סוד. יבוא אחד, איש תקשורת אחד, שיגיד לי שהוא לא מקבל פניות. אתה יודע, אפילו, אתה יודע, יש פה, אני מסקרת כנסת, ועדות כנסת, באים ואומרים לי, היום עשינו משהו טוב בוועדת כנסת. אני אומרת, יופי, אני רוצה שהציבור ידע. מעולה, אני רוצה שהציבור ידע, בין אם זה ימין, בין אם זה שמאל. הם בעצם הופכים את כל ההליך הזה לפלילי. הפרקליטות. אני אומר דבר כזה. קודם כל, כל עניין השוחד, אי אפשר לקחת אותו על מה שהחבר הכנסת או השר עושה לצורך עבודתו. הרי כשחבר כנסת או שר רוצה כותרת בעיתון, הוא לא רוצה כותרת בעיתון כי הוא אחר כך גוזר מזה קופון. שוב, אני גם עורך דין בעוונותיי, חוץ מזה שאני בתנועה למשיות דמוקרטית, יש לי גם משרד. ברור שאם אני עושה כתבה על זה שכמה המשרד שלי טוב ומשרת לקוחות נחמד וזה, ואני עושה לעצמי פרסומת, יש לפרסומת הזאת ערך כלכלי עבורי, עבור שמחה רוטמן האישי. כן. וזה ברור שכשאני לוקח משהו, פרסום זה שווה כסף, זה חוסך לי כסף. כשאני עושה את זה עבור התנועה, אפילו עבור התנועה למשילות ודמוקרטיה, או אם יום אחד באמת הצטח, תתגשם, ואני אשוריין באיזה מפלגה, ואני אהיה חבר כנסת, ואני... או תתמודד, אתה יכול להתמודד. אני אעזור לך. יש שירונים בליכוד, כרגע בשום מקום. יש שירונים בליכוד, אולי באמת זה משהו שכן. יש בעבודה. את מציעה לי להתמודד לעבודה, יש לנו פה סטופ. אבל אם אני אהיה חבר כנסת, או שהיום בעבור התנועה למשילות, אז זה לא משהו שאני לוקח אותו לביתי אחר כך ומרוויח ממנו כסף. זה כדי לקדם את המטרה, את הרעיון שלשמם, אני מתמודד. אם אתה לוקח את הדבר הזה ומייצר סביבו עבירת אמירה, זה שוחד, אז אפשר עכשיו להעמיד את גנץ גם. כי גנץ, שמעתם שהוא אומר כך ותן. הוא אומר לבנימין נתניהו ולאמיר אוחנה, אם אתם רוצים למנות מפכ"ל, אני רוצה בתמורה, תמנו שגריר, הנה יש לנו כך ותן, טובת הנאה, יאללה, כלא. יש פה, תן זה נאמר אגב אתמול. אבל עורך הדין רוטמן, יש לך בעצם פה, זה מסתבר שלא צריך דוברים. לא צריך עיתונאים, לא צריך, אולי צריך לתת רק דוברות כנסת שאתה תעביר לה, והיא פשוט תוציא החוצה את הידיעות, חלק ותודה. גם זה על פניו פלילי לפי הפרקליטות. כן, גם דוברות הכנסת הפלילי. הרי כל העבודה, מה שקורה כרגע... זה התמורה. מה אומרים? זה התמורה. מה זה התמורה אבל בעצם? התמורה כביכול זה שאותם 2 מיליארד שקלים כביכול, או מיליארד, לא משנה איזה סכומים... גם זה אפשר לפרק. איזה סכומים מומצאים. אבל בוא נניח שהכל נכון, בסדר? כן, כן. אם אני הייתי עכשיו אומר לך, תקשיבי, מתחת לשולחן אני מעביר לך פה 2 מיליארד שקלים. כן. ואני עכשיו מבקש ממך בקשות סיקור. ואת היית אומרת לי לא. אפילו פעם אחת, אפילו באמצע הלילה, הייתי מראות לך ב-4 בבוקר, אומר לך, תעשי כתבה, את היית קמה ב-4 בבוקר ועושה כתבה. למה 2 מיליארד שקלים? את מקבלת ממני, נכון? כמה פעמים סירב אלוביץ' לבקשות של נתניהו, ווואלה, כמה פעמים? אז כנראה... יותר מהכן. אני לא יודע, לא ספרתי. אבל כל כך הרבה פעמים הבקשות לא קרו. זאת אומרת שלבוא ולהגיד, היה פה משהו חריג, שכל בקשה הכי הזויה, הוא עשה לו טריק. בוא, תעלה כתבה על תרנגולת עיוורת באמצע הלילה. לא, הוא לא עשה. הוא עשה שיקולים מערכתיים, תקשורתיים. חלק העלה, חלק לא. והבקשות היו רק פנימיות. רגע, אז מה בסוף יהיה? בתיק 4000, אתה חושב שהוא יקרוס בית המשפט? אני חושב שהוא כבר קרס. להגיד שהוא יקרוס זה יפה. הוא כבר קרס. אני חושב שמי שקורא היום את תיק 4000... עכשיו, מי שמעתי... זה תיק הדגל, זה השוחד. שמעתי איזו הבחנה מעניינת. שמעתי איזו הבחנה מעניינת. יכולה להיות סיטואציה שיבואו ויגידו, אלוביץ' התכוון לתת שוחד, לפנק ביוזמתו את בנימין נתניהו. בנימין נתניהו לא ידע על זה, אז אלוביץ' כאילו יכול להיות מואשם במתן שוחד כשאין מקבל. זה קורה, זה יכול לקרות במקרים נדירים. אבל שוב, בשביל זה אני צריך לראות שבאמת, בנימין נתניהו, שאם היית פותחת את אתר וואלה בשנים הרלוונטיות, היית חושבת שאת ראית, רואה את הטלוויזיה הצפון קוריאנית. משהו שכל הזמן רק משבחים את... וחשוב להזכיר שאנחנו מדברים באתר וואלה. אני חושב שהוא עשה עסקה נורא גרועה, כי כאילו, כשאני פתחתי את וואלה, הסיקור אוהד לא היה שם. לא, גם חשוב להגיד שהוא דובר באתר וואלה, שאם מישהו יבדוק את החשיפה שלו והטראפיק שלו באותה תקופה, אני לא יודעת. אם זה היה אתר גדול, אבל אתר וואלה, את זוכרת שבשנים הרלוונטיות, אם היית פותחת אתר וואלה, היית חושבת שמדובר באתר הבית של בלפור? בואי. שאלה אחרונה. אני יכול לראות כל מיני ערוצים אחרים כאלו ואחרים שאולי יותר... לא מכיר. שאלה אחרונה. לא מכיר גם אני.
אין לי מושג. כל השידור שלי מסתלבטים עליי פה. שאלה אחרונה. למה עליך? על ראש הגנה. אני רואה תיק 2020. 2021. שאלה אחרונה. השימוש במילה אינדיקציה של הפרקליטות. מה זה אינדיקציה? זאת אומרת, איך על סמך אינדיקציה אתה מגיש כתב אישום? שוב, אני אומר, אני באמת, להתייחס ברצינות, אבל תודה, רוחמן, הם הולכים עם הדבר הזה על תיק דגל נגד ראש ממשלה. אני רואה את כתב האישום הזה כסוג של ניסוי חברתי בסתירה. אני לא באמת חושב שמישהו בפרקליטות חושב שמה שהם עשו זה א', לציית להוראות בית משפט על תיקון כתב האישום. אם יש מישהו כזה, אני אשלח אותו ללמוד לספור. סימנו לך בבדידים איזה סעיפים תתקן ולא תיקנת אותם. אני לא מצליח להבין את זה. אני לא מצליח להבין איך מתוך 315 רשימים, 60 היו בכלל לפני שנתניהו היה שר התקשורת. כאילו יש שם, אין שם פרט אחד שמחזיק מים. טוב. ומים שער התיקים אגב? לא אינדיקציה. גם הדברים שהם אומרים, גם אם הם יוכיחו את כל מה שכתוב שם עכשיו, תחשבי רק לנהל הליך הוכחות על 315 מקרים, זה עובדות כתב האישום עכשיו. אתם צריכים להראות לי ב-315 מקרים, אחד-אחד, שנתניהו ידע, היה מעורב, היה קשור, זה היה חלק מהעסקה. לגבי שער התיקים, אני רוצה למקור שער התיקים, אבל איך אני יכול לדעת? הנכדים של יאיר נתניהו יסיימו את הקדנציה שלהם בתור ראש ממשלה חליפי. לפני שהתיק הזה ייגמר בקטע. ומי יהיה ראש הממשלה לא חייבים? חייבים לצאת לפרסומות, חברים, צועקים עליי באוזניה. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה רבה. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, חברים. יונתן, יש לנו חברת כנסת חדשה. תהיה נחמד, נאום בכורה. גם היום נאום בכורה, ויש על שם מאוד מיוחד. מתי יוגב, חברת הכנסת מהליכוד החדשה. אהלן, איזה כיף. בסדר גמור, תודה רבה. איך היה נאום בכורה? היה מרגש מאוד. למרות שאת יודעת, כאילו כבר... את לא נראית מתרגשת יותר מדי. לא, אני לא מתרגשת, כי אני מכירה את המקום הזה הרבה שנים. הסתובבתי פה, אבל אתה יודע, אתה עובר, משנה סטטוס, אז זה קצת... תגידי, רגוע בליכוד? מה קורה? רגוע מאוד. כן? שומעת, קודם כל, יש עכשיו את העתירה למחוזי לבניין הפריימריז. יש את הסיפור, את יודעת, גדעון סער, אלקין עזבו, איך זה משפיע על הליכוד? גם, אני אגיד ככה, בואו, אמרנו רעיון קליל, אבל בכל זאת נפתח. שמעתי דיבורים על איזשהו קשר בינך לבין גדעון סער, לעבור אליו למפלגה. תראו, היו כמה פניות של חברים שלי שניסו לשכנע אותי לעבור. זה אפילו לא עלה על הפרק מבחינתי. שליחים מטעם גדעון סער? אני לא יודעת אם זה מטעמו, זו הייתה הצעה. אוקיי. ואני אמרתי שאני לא מוכנה אפילו לדבר על זה, כי מבחינתי אני בליכוד, נשארת בליכוד, מחזקת הליכוד, ומחכה רק שיגידו לי מה התפקיד שלי במערכת הבחירות כדי להוכיח עד כמה אני אעשה כשאני... מה, אם היום גדעון סער מגיע ומציע עכשיו תפקיד רציני מאוד, את אומרת, אני נשארת בליכוד? חד וחלק. כן, זה למרות שזה, את יודעת... חד וחלק. אני במקום 42 בליכוד. כן. וגם אם הוא יציע לי, וכבר אמרו לי את זה, יציע לך מקום 15, 16, זה ריאלי. שום פנים ואופן. בוא נדבר שנייה, ריאלי, את יודעת... כמה שנים בליכוד, אגב? שבע שנים. בוא נדבר שנייה, ריאלי, האמן די פעם שתיכנסי בגלגול הנוכחי של הכנסת להיות חבר כנסת? לגמרי לא. זהו, לא חשבת ש... בהפתעה, אני הייתי בבית, יום רביעי, שקט, בעלי ימי עבודה. אנחנו מדברים, מספרים אחד לשני מה עברנו כל היום, ופתאום אני מקבלת טלפון, תקשיבי לטלוויזיה, זאב אלקין עומד לפרוש. לפרוש לאן? אתה יודע, מה שלנו היה כאילו מבחינה פוליטית, מבחינה, אצלה זה מבחינה אישית. כזה... אם הוא פורש. כזה מי הבא בתור, ואז אני שואל את עצמם מי הבא בתור, ואז את מגלה שאת עצמך. כי ידעתי שיפעת שאשא ביטון לא תפרוש, וגם אם היא תפרוש זה יהיה ממש ברגע האחרון. איוב קארה כבר החליט להישאר, אני הבאה בתור, ומן הסתם אין יותר אפשרויות. תגידי, מה את חושבת על העתירה עכשיו שהגישו לבית המשפט המחוזי שיהיה פריימריז בליכוד? תראי, אני הייתי רוצה מאוד לשמוע את אותם עותרים, מה בעצם החיפוש שלהם סביב העתירה. אני הייתי שותפה למהלך הזה. באמת? היית שותפה למהלך הזה? באמת. אוקיי. אני הייתי שותפה למהלך הזה, כי אנחנו כל הזמן מתאדרים בזה שאנחנו מפלגה דמוקרטית. אבל, כשאני מסתכלת על עצמי, אני אומרת, לאורך כל חיי, בכל תחנה בחיים, אמרתי שהשיקולים שלי אף פעם לא היו בראש סדר העדיפויות. כל הזמן חשבתי על טובת המדינה, ולכן אני פעילה ציבורית, וטובת המפלגה או התנועה אליה אני שייכת, אחר כך בסוף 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 האינטרס הפרטי שלי. באינטרס הפרטי שלי מתאים לי מאוד שיהיו עכשיו פריימריז. אבל הבנתי שיש פה איזושהי בעיה,
בהתארגנות, גם מבחינה כספית, גם מבחינת התארגנות בנושא של הקורונה. מ-2019 בעצם לא היה, לא היה כבר פריימריז. וגם בגלל רצון ראש הממשלה? בהחלט כן. הוא ביקש, הוא הציג את העמדה שלו, אני כיבדתי אותה. אבל זה הגיוני שבמפלגה דמוקרטית מ-2019 לא יהיה בחירות? שנייה, רגע, בשיחה אישית הוא ביקש ממך? לא, ממש לא. זה היה במסגרת המזכירות. אם שאתה רוצה לכל מי שדיבר עם ביבי לעבוד דרכה. כן? את מסננת? איך אני קשורה? אני מגישה תוכנית. מסננת, אני כבר אגיש לך בקשה מיוחדת. ממש, ממש, לא אין לי קשר לליכוד. לא, את יודעת, הרי מ-2019 לא היה בחירות בליכוד. הגיע הזמן, הרבה פרשו, אולי הגיע הזמן באמת לעשות פריימרי. זה דרישה לגיטימית מפלגה דמוקרטית. הדרישה היא לגיטימית לגמרי. אבל שוב אמרתי, יש פעמים שאנחנו צריכים לשים את השיקולים הפרטיים שלנו בצד. להתגבר קצת על האגו, ולהבין שטובת המפלגה הקודמת לכול. מתי יוגב הליכוד, בהצלחה גדולה. תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב ונראיין אותך פה עוד הרבה. אני אשמח מאוד. לבעלך קוראים מתי יוגב, זה משעשע, תמיד אומרים לך את זה, אז הנה גם הצופים של ערוץ 20 יודעים. נכון. והמשפחה פה נרגשת, ובאמת מאחלים לכולם בהצלחה, זה מאוד מרגש להיות חבר כנסת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. אגב, נתניהו הרגע נתניהו רגע מודיע שהוא יכנס את הממשלה ב-48 שעות הקרובות בשביל לדון בהידוק הסגר. הגיע הזמן שבאמת יוטל פה סגר, כי הסגר שנראה כרגע הוא לא נראה כמו סגר, אלא יותר כמו יום עבודה רגיל. וזהו, אני מקווה באמת... נפרדים, יונתן. זהו, נפרדים, תודה רבה, יארה. עורך הדין יונתן דובוב, תודה רבה שליוויתי אותי בשידור הזה. תודה רבה, יארה. תודה לכם שצפיתם, נהיה פה גם מחר בשעה 16:00. נשתמע. שערו איתנו.